לאחר התפרקות ברית המועצות, מוסקבה איבדה את שליטתה על מרכז אסיה, שבה הופיעו 5 מדינות חדשות. מדינות אלו היוו עבורה עומק אסטרטגי דרומה, ומקור למסחר ודלקים לצורך ייצוא לאיחוד. אולם לאורך השנים האחרונות, ובמיוחד החודשים האחרונים, רוסיה מאבדת את ההגמוניה שלה על אותן מדינות. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את הפחתת כוחה של רוסיה במרכז אסיה. בין השנים 1718 ל-1895, הקיסרות הרוסית הייתה בתהליך של כיבוש האזור מידי החנות והאמירויות ששלטו בו, תחת שלטון הקיסרות, ואז השלטון הסובייטי התנהל תהליך רוסיפיקציה ויצירת 5 רפובליקות מקומיות. אלו עוצבו בהתאם לאינטרס הרוסי, ואליהן או היגרו או נשלחו רוסים ועמים סלאבים אחרים כדי לשנות את המאזן הדמוגרפי. החינוך היה על ברכי השפה והתרבות הרוסיות, והמסחר היה מופנה כלפי הלב הרוסי ושאר הרפובליקות. צינורות הנפט, ייצוא הדגנים, תעשיות, קשרים משפחתיים, לימודים אקדמיים והגירה לצורך עבודה הרחק מהבית, הכל היה תחת אותה מסגרת מדינית, לכן זה לא מפתיע שלאחר 1991 ההשפעה הרוסית על אותן מדינות נותרה כבדה. גם קשרים בין אישיים, בין יוצאי המפלגה הקומוניסטית או הצבא הסובייטי, שמרו על קשר הדוק לקרמלין, כשהנשיא הקזחי לשעבר, המדינה החשובה ביותר במרכז אסיה, נור סולטן אזרבייב, הצהיר כי אנחנו קשורים לרוסיה ב-1001 קשרים. אולם לאורך השנים הן גיוונו את המאזן המסחרי שלהן יותר לכיוון טורקיה, האיחוד האירופי, הודו, ארצות הברית וכמובן סין, שהפכה להיות שותפת הסחר הגדולה ביותר שלה ומקור לטכנולוגיות והשקעות. מאז 1991, סין השקיעה בקזחסטן יותר מ-20 מיליארד דולר ורואה בה את השער לדרך המשי החדשה שלה. הן פיתחו מדיניות חוץ עצמאית בהדרגה, כשתחרויות מקומיות, בין היתר על מים, עלו מעל פני השטח, תחרויות בין אוזבקיסטן לטג'יקיסטן או בין טג'יקיסטן לקירגיסטן. אחד האירועים שמסמל את ירידת ההשפעה הרוסית הוא המחאות בקזחסטן של ינואר 2022. 40% מאוכלוסיית אותה מדינה היו רוסים ערב התפרקות ברית המועצות, וב-2019 המספר הזה כבר ירד לפחות מ-20% בשל הגירה החוצה. יחד עם זאת, רעיונות של דמוקרטיה והפחתת כוחו של השלטון גברו למרות היותה המדינה העשירה ביותר במרכז אסיה, עם התמ"ג לנפש הגבוה ביותר, $10,000 לאדם נכון ל-2021, עם עתודות גבוהות של נפט וגז וייצוא חיטה. הנשיא טוקייב נאלץ לקרוא לסיוע צבאי רוסי כחלק מסעיף 4 בארגון לאמנה וביטחון משותף כדי לדכא את המחאות. אלו דוקאו, וטוקייב פתח ביוני ברפורמות שהגבילו את כהונת הנשיא ל7 שנים, ובספטמבר הוא הכריז כי יעלה את שכר המינימום ב-17% והפנסיות ב-27%. לשם כך, הוא נדרש לבצע רפורמות כלכליות והפחתת הריכוזיות של המדינה הקזחית כדי למשוך משקיעים חיצוניים ולשמור על זרם השקעות מארצות הברית שהגיע לשיא ברבעון הראשון של 2022 עם 1.9 מיליארד דולר. לצד הרפורמות של יוני, באותו החודש הוא סירב להכיר בעצמאות המחוזות הרוסים בדונבאס או לתת כל תמיכה צבאית לרוסים למרות החברות באותו ארגון צבאי. הוא מעוניין בהמשך השקעות מארצות הברית, המשך סחר עם סין שלא תומכת צבאית ברוסים, ולאחר ניסחונו בבחירות נובמבר 2022, בהמשך הרפורמות והפיכתה למדינה פחות ריכוזית, בעלת שוק חופשי יותר וכמובן קרובה יותר למערב, מה שמבטל את השאיפות הרוסיות למטבע ושיטה מוניטרית מאוחדת איתה וחיבור המרחב האירו-אסיאתי. כל המטרה של הארגון לאמנה בביטחון משותף, שהוקם ב-1992, לא אפשר לקרוא נאטו של רוסיה או של האיחוד הכלכלי האירו-אסיאתי, שהוקם ב-2001, היא לשמור על כוחה בעומקים האסטרטגיים שלה ולנצל את משאביהם. כבר בספטמבר 2020, עם פרוץ מלחמת נגורנו-קרבאך השנייה, שבה האזרים, בגיבוי מלא של הטורקים, אשר מתחרים ברוסים על השפעה בקפקז ומרכז אסיה, פתחו בהתקפה נגד הארמנים וכבשו את נגורנו-קרבאך, תוך שמפציצים בעומק ארמניה. הארמנים קראו לרוסים, כחלק מסעיף 4 של האמנה, מקבילה לסעיף 5 של נאטו, לסיוע צבאי, אולם אלו מצאו כל תירוץ אפשרי למה לא להתערב, מה שכמובן מטיל ספק באמינותה כמי שתעמוד לצד בעלות בריתה בשעת הצורך, או אפילו ביכולת שלה לעשות זאת. קרבות נוספים פרצו שוב פעם שנתיים לאחר מכן, ושוב פעם הרוסים לא עמדו במחויבות שלהם בהתערבות. בספטמבר 2022 פרצה סדרה של קרבות בין הטאג'יקים לקירגיזים שגרמה ללפחות 100 הרוגים סביב סכסוך טריטוריאלי וסכסוך מים. שתיהן חברות בארגון למנה וביטחון משותף, דבר שאפשר להגביל למצב ששתי מדינות נאטו נלחמות אחת בשנייה, למשל טורקיה נגד יוון.
מה שכמובן מצביע על אי אחדות באותו ארגון והעומדת בראשו. ואותן מדינות שזקוקות למסחר, ייצוא דלקים והגנה ביטחונית פונות למדינות אחרות. באוקטובר, נשיא המועצה האירופית ביקר באסטנה ונפגש עם ראשי חמשת המדינות המקומיות לפסגת אירופה מרכז אסיה. בין ה-17 ל-18 בנובמבר התקיימה פסגת דומה נוספת בעיר סמרקנד האוזבקית כדי לדון על הרחבת המסחר, אנרגיה ירוקה וגם צירופן למיזם השאפתני עליו האיחוד האירופי הכריז בספטמבר 2021 בהיקף של 300 מיליארד יורו לבניית תשתיות תקשורת ותחבורה באפריקה ואסיה שהתחרה בדרך המשי החדשה של סין. המיזם אמור להיות ממומש עד 2027. בסוף אוקטובר ביקרה שרת החוץ הגרמנית בקזחסטן ואוזבקיסטן. היא הצהירה נגד הרעיון של העולם הרוסי, ועל כך שאותן מדינות נלחצות על ידי הרוסים והסינים, וגרמניה והייחוד בכלל צריכים לחזק את השותפות עם אותן מדינות, גם שותפות צבאית כדי למנוע כל זליגת טרור מאפגניסטן, פשיעה מאורגנת או הברחות סמים ונשק. השיתוף הזה חשוב במיוחד עבור ברלין, שזקוקה לחלופות אנרגטיות מהרוסים, כשטורקמניסטן יכולה להיות אחת כזאת, ויחד עם טורקיה לקדם את הצינור הטרנס-קספי. האיחוד האירופי נכנס לתחרות על מרכז אסיה, תחרות שבה מתמודדות גם סין וארצות הברית לצד טורקיה, איראן והודו. הרוסים נדחקים מאחד ממרכזי ההשפעה הגדולים ביותר שלהם ונאלצים למצוא שותפות אחרות, גם אם לא בתנאים הטובים ביותר. ב-24 בנובמבר, סגן ראש ממשלת רוסיה הצהיר שהיא תחתום על הסכם סחר חופשי עם איראן כדי שזאת תוכל לסחור בחופשיות עם כלל מדינות האיחוד הכלכלי האירו-אסיאתי. היקף הסחר ביניהן צמח משמעותית. למעשה ב-2022 הוא כבר גבוה ב-36% לעומת 2021. ביולי הן חתמו על מזכר הבנות בהיקף של 40 מיליארד דולר, בו האיראנים יספקו לרוסים נפט, שתי המדינות השתפנה פעולה בתחום הספנות ובניית ספינות, הרוסים יסייעו להם לבנות מתקני גיזוז לייצוא גז נוזלי על גבי מחליות, בניית צינורות גז לייצוא, פיתוח שדות נפט ושדות גז, כשהגדול שבהם הוא שדה פארס הצפוני. בתור מחזיקות מאגרי הגז הגדולים בעולם, הן יכולות ליצור מנוף לחץ גיאו-כלכלי חזק נגד המערב ואפילו נגד סין. אולם איראן היא בעלת האפשרויות כאן יותר מאשר הרוסים. ככל שתיתקע באוקראינה ולא תתמוך בבעלות בריתה ומדינות זרות, תזרם נהון ומסחר לפיתוח חמש המדינות, ככה ההשפעה הרוסית תלך ותרד, והחלום על השבת העומק האסטרטגי או לפחות הגמוניה עליו ירד גם הוא. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על הפחתת כוחה של רוסיה במרכז אסיה. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.